אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. היום אני בעצם הולכת להגיב לסרטוני טיק טוק ממש ישנים שלי. זאת אומרת, עוד בתקופה שטיק טוק היה מיוזיקלי. אם אתם זוכרים שפתחתי את המיוזיקלי בשנת 2017. אה, תקופת המיוזיקלי. זאת הייתה תקופה טובה. תמיד נזכור אותך בלב. אם אתם רשומים ותיקים שלי, אז אתם בטח זוכרים את הסרטון שבמיוחד בשבילו פתחתי את המיוזיקלי. אני מנסה מיוזיקלי בפעם הראשונה. שזה כאילו היה מערכון עם הדמויות שלי, שהן פותחות מיוזיקלי, וכאילו, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. מוזמנים לעקוב אחריי גם בטיקטוק, אני די חופרת שם. אני מצלמת עם הסמסונג גלקסי S20 שלי את הטיקטוק, עם המצלמה הקדמית שהיא 40 מגה פיקסל, ובאמת שהאיכות ממש טובה. אז כן, אז תודה לסמסונג שבחרו בלהיות שגרירה שלהם אחרי שנים שהתחננתי שיקחו אותי ותודה לאמא ואבא שהביאו אותי עד הלום והצליחו לסבול אותי כל השנים האלו. טוב, אז זה השלב שאני כבר אז בוא נתחיל בסרטון. בוא ניכנס לטיק טוק שלי, בוא נרד ממש ממש למטה לסרטונים הראשונים שלי. מלא, כמה טיק טוקים צילמתי. תגידו לי באיזה שנה אתם פתחתם טיק טוק ואם יש לכם בכלל. או, הגעתי, הללויה. אז בוא נראה את הטיק טוק הראשון שלי, שזה הדמות של מיכאל שעשיתי אותו בשביל הסרטון ביוטיוב. אומייגאד, אוי, איזה קרינג'. אני לא מאמינה. אימאלה, מה זה הפרצופים האלו? מה ראיתי עכשיו? אני מזיזה את הפלאפון כמו לא יודעת מה, כאילו, מה הקטע? למה? אני עושה כזה... מה? כאילו, מה את עושה? אוי, זה כזה מצחיק. מה זה הפרצופים האלה שאני עושה? אני מפחידה את עצמי. יו, אני עכשיו קולטת כמה שאני מקצינה את הפרצופים שלי. אוקיי, בתקופת המיוזיקלי זה היה ממש מקובל לעשות על כפול 2 ובגלל זה הכל היה ממש ממש מהיר וזה נראה מוזר. וואי, הסאונד הזה! שיחקתי פה את מיכל הסנובי. אני שמה לב כמה שלא ידעתי לעשות מיוזיקלי. גם היום אני ממש גרועה, אבל לפחות אני השתפרתי. וואי, אני ממש מעצבנת. אני עכשיו נופל לי הסימון. אימא, אני מרגישה שאני יורדת על עצמי כל הזמן. אני די, די, מיכל, די לשפוט את עצמך. אני מנסה להבין מה חשבתי לעצמי כשעשיתי את זה. אין מצב שתראו אותי עושה דבר כזה ככה היום. הטיק טוק הזה צילמתי באוניברסיטה. ג'ימי, tell me what's wrong. מה? אני כאילו לא מבינה מה הפואנטה מאחורי הטיקטוקים האלה, כאילו אני אפילו לא ניסיתי לחשוב על איזשהו משהו מגניב. סתם כזה עשיתי את זה לכיף, כאילו גם היום אני עושה את זה לכיף, אבל אני כאילו מסתכלת ואני אומרת למה אנשים צפו בי? בוא נדבר שנייה על כמה שהשתניתי, כאילו אני נראית אותו דבר, אני לא אחמיא לעצמי שאני נראית עכשיו בת 16, אבל הגוף שלי נראה אחר, השיער שלי הרבה יותר קצר, יש לי משקפיים אחרים לגמרי, ואני רוקדת גרוע. גם היום, לא משנה. מה שאני אוהבת בטיקטוקים שלי, שאני כל הזמן מחייכת. מה אני עושה עם הלשון? אבל בואו נדבר על הפילטרים המוזרים ששמתי. למה אני בכל טיק טוק בסוף עושה כזה ככה? כאילו, יא, עשיתי מלא מלא דואטים עם צופים שלי. מעניין אותי אם הצופים שעשיתי איתם דואטים פעם, הם עדיין צופים גם היום. יו, איך אהבתי את השיר הזה. אני עד היום אוהבת. יו, הכפול 2 הזה, מה זה מצחיק? זה כזה פופה. המיוזיקלי סלש טיק טוק הביא לי מלא ביטחון. כאילו הייתי לפני כן די חסרת ביטחון. רואים שזה עושה לי טוב כזה. אפילו שלפעמים יש תגובות שפוגעות. אוי, אני זוכרת את הסאונד הזה. תגידו לי אם אתם זוכרים חלק מהסאונדים כאן. מה לבשתי? כאילו באמת, זה פיג'מה, אבל כאילו... לא יודעת, היום לא הייתי לובשת את זה. השיער שלי נראה כל כך טוב. למה היום הוא נראה רע? מה עשיתי? באיזה שמפו השתמשתי? מה אני עושה בשיער?
איזה פדיחה שזה עדיין קיים. אין לי בעיה להשאיר את זה, כאילו זה מראה על ההתבגרות שלי ועל איך שהשתניתי וגדלתי. טוב, זה מצחיק, רשמתי כשאת לא מוצאת את המשקפיים, בום, יש לי משקפיים, וואו, מדהים, משגע. You know, I will never understand haters. מה אני עושה עם היד? ניסיתי לעשות טרנזישן בפעם הראשונה. איזה טרנזישן גרוע. אז בואי, תשאירי את זה לעדן. אומייגאד, טיק טוק עם שירה הזאת כשהיה לה טלטלים. איזה ישן זה. יואו, אני זוכרת שבאתי אליה. השיער שלי ממש יפה פה. הייתי פה בדרך לפלייקון. יואו, זה כשעשינו מסיבת יוטיוברים עם אלרום, שירז, גיא, אורן, אנדר, ליגל. איזה ישן זה! מה אני עושה? אני לא מאמינה שעשיתי את הטיקטוק הזה בקניון ולא התפדחתי מהתנועות שלי. אז זה סמר לה, רולי, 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 מה כאילו? בטח אנשים כזה, מה יש לה? מה היא עושה? זה מצחיק אותי שאני עושה טיקטוק לפי המילים Love me, love me, say that you love me. וואו, כאילו חיה בסרט כזה, מה הקשר נשיקה? יאי, עם אחותי, היא לא הבינה מה אני מצלמת. מיוזיקלי אז כאילו בקושי היה מוכר בארץ. יו, אתם זוכרים את התקופה שהיה דירוגים של טופ 100? היו כמה פעמים שהצלחתי להגיע למקום הראשון ואני זוכרת שמה זה התלהבתי. אוי, ואי. דודה לא רע. זק. אנה, זק. אנה, זק. יו, איזה טיק טוק ישן שעשיתי עם טל פרי. טל נראית אש, ואני מתחילה להיות יותר טובה לאט לאט. שתבינו שכשפתחתי את האפליקציה לא היה לי מושג איך עושים את זה, פשוט סתם עשיתי את זה. זה מצחיק, כי פעם לא בדיוק היו ריקודי מיוזיקלי, אז סתם כזה המצאתי ריקוד משל עצמי. וואי, איזה מגניבה. הסלומו, חייבת להגיד שפעם לא ידעתי להתאפר, לא שהיום אני יודעת, אבל לא משנה. היי מלא, זה פרצופים. תכלס, פעם זה מה זה היה טרנד שכולם היו עושים דואטים עם עצמם? זה כאילו, יש לי אחות תאומה, איזה כיף לי. היי מלא, מה זה? אוקיי, זה פילטר. אוקיי, זה מצחיק. פה זה באוניברסיטה. מה שמצחיק זה שתמיד כל הסטודנטים ראו אותי עושה טיק טוק, כאילו מיוזיקלי, והם היו כזה מסתכלים, מה? כאילו זה ממש הצחיק אותם. כאילו מאיפה האומץ? יואי, עם יובל חופש, איזה קטנטונת היא. אומייגאד, מה אני עושה לה? מיכל הקטנה. טוב, מיכל הקטנה במלא קרינג'. בטח צילמתי באותו רגע סרטון. יואו, איזה טיק טוק ישן עם ניקיטה כשהיה לו שיער ארוך. איזה חמוד. גם עשיתי טיק טוק כשהייתי במילואים. וואו. מה אני מנסה לעשות פה? כאילו מה חשבתי? מה לבשתי? מה? טוב, אתם יודעים שאני לא מבינה באופנה, אז אין לי כוח להמשיך כי זה ייקח נצח. טוב, אז למסקנה הזדקנתי. חייבת להגיד שזה היה מאוד מחמם את הלב לראות את זה, וזה העלה בי מלא נוסטלגיה. פינת פרגן ליוטיובר, אוקיי, אז הפעם אני רוצה להמליץ לכם על יוטיובר שהוא בן וקוראים לו נאט, שזה קיצור של נאטי. הוא יוטיובר צעיר ומוכשר ברמות על. הוא עושה כל מיני אתגרים וסרטונים סופר מצחיקים והוא עורך ברמה מטורפת. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, אתם חייבים לראות אותו.
נתי כאן תוסרות השם, סרטון שניים, תתרשם, צלם עורך כותב במאי, תגידי אבא שלך הקליים. תכתבו לו שהגעתם ממני, והוא ממש ממש קרוב ל-2000 רשומים, אז אני אומרת בוא נגיע ליעד. אם נהנתם מהסרטון אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק לסרטון, ואם הגעתם עד לפה אז תגיבו חמוס. טוב, אז מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, ביוש!